קרה במהלך השנה החולפת, איך נגמרה הליגה, התאריך עכשיו הראשון ביוני 2014, בדיוק שנה אחרי שהתחלנו את המסע הזה. להזכיר למי שלא היה פה, ליונל מסי וקריסטיאנו רונלדו, כל אחד נמצא בקבוצות תחתית בליגה הישראלית, בליגה השנייה. ליונל מסי חתום בהפועל קטמון ורונלדו במכבי אום אל פחם. דרך אגב, למי ששואל למה מכבי אום אל פחם והפועל קטמון, כי המדיה פרדיקשן, הצפי שלהם על ידי התקשורת לשנה הזו, היו לסיים במקומות האחרונים בליגה השנייה בישראל. אז בואו נראה בעצם מה קרה. בואו נלך לליגה הישראלית השנייה כמובן, ונראה מה קרה. וואו, טוב. מכבי אום אל פחם עלתה ליגה, הפועל קטמון נשארה לה בליגה השנייה. וואו, טוב, אני קצת עמום מזה. בואו נסתכל איך הלך להם במהלך העונה. מכבי אום אל פחם התחילה יחסית, כן, טיפסה לה לאט לאט במקום בטוח. כל השנה זה היה נראה כאילו הם הולכים לעלות ליגה, לא היה פה בכלל ספק, בעוד שהפועל קטמון שסיימה חמישית, לא היה לה סיכוי. נראה כאילו לאורך כל השנה בעצם לא היה לה סיכוי לעלות את הליגה. אני רואה שגם איפשהו במחזור 16-17 הם צללו להם למטה, קרוב אפילו לקו הירידה. הימור שלי, מסי היה פצוע, זה הדבר ההגיוני היחיד שאני יכול לחשוב עליו. בואו נראה מה קרה בליגה בזמן הזה, בהיבט של הסטטיסטיקות של השחקנים. ליונל מסי, ממוצע ציונים הכי גבוה 8.16 בשנה, אחריו כמובן קריסטיאנו רונלדו 7.74, גולים רונלדו עם 26, מסי שלישי עם 18. שתבינו שרז כהן, לצורך העניין, שזה איזה חלוץ אקראי מהכי נצרת, עקף את ליונל מסי, כן, הזוי. שחקן המשחק, ליונל מסי לקח 22, רונלדו לקח 13 אסיסטים, רק רונלדו מופיע פה בעשירייה. הימור שלי, מסי נפצע. בו באמת עכשיו נראה מה קרה אצל השחקנים בנתונים האישיים שלהם. ליונל מסי שיחק ב-33 משחקים בליגה, שזה פחות או יותר כל העונה. הייתה לו עונה חלשה מבחינת כיבושים, זה לפחות מה שאני רואה. בואו נראה את הסטטיסטיקה המדויקת לגבי מה שקרה לו, נשווה אותו גם עם רונלדו. שנייה רגע, ונראה איך הייתה העונה שלהם. מחשב קצת איתי, זה ייקח זמן. קריסטיאנו רונלדו, בואו נעשה לו השוואה עם ליונל מסי. נתונים. יפה. טוב, שתיים ששיחקו בערך 37-38 משחקים. רונלדו עוקף אותו עם השערים, שערים למשחק גם. בבישולים עם זה, שניהם 10 בישולים כל אחד. שחקן המשחק, ליונל מסי פי 2 מרונלדו. טאקלים וצהובים אדומים לא רלוונטי. פסים, רונלדו עוקף אותו, אחוז השלמת פס מאוד נמוך, 63-66 לשחקן כזה. לטעמי זה נמוך מדי, כנראה שמשהו בליגה הישראלית עושה להם קצת קשה. ובעיטות למסגרת, רונלדו עוקף את מסי. ציון הממוצע של מסי גבוה בהרבה משל רונלדו, 8.22 מול 7.68, וזה פחות או יותר מה שקרה לנו פה. בואו נראה אם יש פה עוד משהו מעניין. בואו ניכנס רגע לקריסטיאנו רונלדו. אני מאוד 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 רוצה להבין, רגע, רוצה רגע לראות באיזה עמדות השחקן שיחק במהלך השנה. אוקיי,
טוב, זה כנראה גם הסיבה. רונלדו ב-22 מהמשחקים שיחק כקשר שמאלי, רק ב-15 מהמשחקים הוא שיחק כחלוץ. רואים גם לצורך העניין את ההבדלים בציונים. כשהוא שיחק כחלוץ, ממוצע שלו היה 8-10, כקשר שמאלי 7.39. לדעתי זו הסיבה. הסיבה העיקרית בכל מקרה. אצל רונלדו לצורך העניין, אצל מסי, סליחה, נראה. אצל מסי, רגע בואו נציץ פה קצת. אני ידעתי אם הוא באמת אולי כן נפצע השנה, בואו נראה את זה רגע. טוב, הייתה לו פציעה של באמת, וואו, 5 שבועות, פעמיים 5 שבועות בתחילת השנה. יכול להיות שזה באמת מה שגרם לצלילה של קטמון בתחילת העונה והחוסר יציבות הזו. זה מסתדר לי מאוד. רק רגע. כן, מסי תופקד 20 משחקים כחלוץ ו-18 כקשר אמצעי עושה משחק. מאזן די שווה. אני באופן אישי לא חושב שקשר אמצע פליימקר הוא התפקיד של מסי האולטימטיבי. וזהו בעיקרון. אנחנו עכשיו נחזור שוב שנייה לליגה, נראה מה, נסתכל שוב, נציץ על הנתונים של מה שקרה בעצם בליגה. בואו נראה רגע את הסיכום עונה. רונלדו מלך השערים, 26 כיבושים, והוא גם שחקן השנה בליגה. המנג'ר הוא המנג'ר של הפועל רמת גן, לא של קטמון ולא של אום אל פחם. טופ גול סקורר רונלדו, כמו שאמרתי. די מאכזב ליאונל מסי שמגיע רק למקום החמישי עם הפועל קטמון. כן, מבאס לחלוטין. נסתכל על זה עוד פעם. פה קטמון, פה אני מעריך בערך שהוא היה באזור הזה, אבל זה מחזור 16 כבר. לא, הפציעה של מסי בעצם לא באמת השפיעה על ההתקדמות של קטמון, אבל אני מניח שהיא הייתה משפיעה יותר לטובה אם הוא לא היה פצוע. זהו, אנחנו ניפגש שוב בשנה הבאה, בעדכון הבא, בקרוב מאוד.